אני לא יודע אם כולנו מכירים, אבל יש דבר מאוד מרתק, מעניין. יש חלום למוסלמים להקים בית מקדש. יש להם הרבה קבוצות, במקר קבוצות טרור, טרוריסטים, שנקראים אנסר בית אל-מקדש. תרגום נאמני בית המקדש. כי הם חולמים להקים אותו. המעניין הוא שגם אצל הנוצרים יש חלום כזה. הם חולמים להקים את בית המקדש. יש טמפלרים, רוצים להקים את ההיכל, את בית המקדש, את ההיכל של בית המקדש, חולמים עליו. הרבה מאמצים, גם אלה עשו, כמו שכולנו יודעים, לא עלה בידם. הסיבה היא, הם לא למדו את פרשת תצווה. פרשת תצווה עוסקת כהמשך לפרשת תרומה. תרומה עוסקת בהקמת המשכן. המשכן הוא מכיל לא רק את הארון, השלוחן והמנורה והמזבח. משכן בלי הארון הוא לא משכן. משכן בלי הכהנים והלוויים הוא לא משכן. המשכן זה לא רק עץ. היכל השם המה. אומר הנביא, אתם היכל השם. אין היכל בלעדיכם. אי אפשר להקים היכל עם אנשים אחרים שאני לא רוצה אותם. זה לא הולך. היכל השם זה עם ישראל. כשעם ישראל נמצא בהיכל השם, ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. כל העמים יכולים ליהנות מהאור הזה, מהשפע, מהברכה הגדולה הזאת. אבל חלק מהותי מבית מקדש זה עם השם, ולכן המוסלמים מנסים כבר למעלה מ-1300 שנה ללא הצלחה. והנוצרים גם מנסים, לא עולה בידם, לא מצליחים, כי הם לא יכולים. מקדש זה רק מה שהשם רוצה. מקדש השם, כוננו ידיך. לא מה שאנשים עושים. מה שאנשים עושים, זה נחמד, זה יכול להיות בית יפה. אין לו משמעות, לא תשרה בו שכינה. וכל התוכנית של בית המקדש ושל המשכן, זה מקום שבו שורה שכינה, שבו השם נמצא. והוא נמצא, אם זה בנוי לפי איך שהוא רוצה. והוא רוצה שבתוך הבית שלו יהיו הבנים שלו, בני בכורי ישראל. יהי רצון, יראו עינינו, ישמח ליבנו ותגן נפשנו במהרה בימינו אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.